לפנים על שולחנותינו. כל מה שדיברה מורה זלדה היה מושך לב וקצת לא צפוי, כאילו למדנו אצלה שפה חדשה, לא רחוקה מאוד מן העברית, ואף על פי כן שונה וצובטת לב. להרים היא קראה לפעמים הררים, לכוכבים כוכבי שמיים. התהום הייתה תהום רבה, והעצים נקראו אילנות, אף כי לרוב היו נקראים אצלה כל אחד ואחד בשמו. אם בפתע בכיתה הרעיון שמצא חן בעיניה, הייתה מורה זלדה מצביעה עליך ואומרת חרש, תסתכלו נא כולכם, הנה יש כאן ילד שטוף אור. ללעג, כל לעג שהוא, קראה מורה זלדה בשם רעל, לשקר קראה נפילה או שבירה, לעצלות קראה בשם עופרת, לרכילות עיני הבשר. הגאווה נקראה אצלה חורכת כנפיים, והוויתור, גם ויתור קטנטן, ואפילו ויתור על מחק או על תורך לחלק לכיתה את דפי הציור, כל ויתור היה נקרא בפיה ניצוץ.